נכדה של אלפרד. נינה. נינה, אוקיי, סליחה. שגם תעזור לי, כל הפרטים במיטב ויכולתה. אז כאמור זה תיק הרבה הרבה יותר גדול. בחרתי מתוכו כמה פריטים. אבל מה כפי שראינו בסיפור של אווה, כל תיק הזה הוא סיפור משפחתי. וכל תיק הזה הוא אנשים וטרגדיות, ולפעמים גם הצלחות, ולפעמים גם כל סיפור הוא סיפור אנושי. אחרי כל מסמך כזה, כל צילום כזה, יש סיפור. אנחנו מכירים את הסיפור הכללי של מאוריציוס והאנשים שחיו שם, אבל אנשים גם חיו ועבדו לפני כן באירופה. והיו בעלי הישגים, והיו בעלי עסקים, והיו מקושרים, והיו להם חברים, והיה להם קבוצת השתייכות. החיים האלה נגמרו. ועליית היטלר לשלטון. והכאב הזה שאנשים סחבו איתם, זה לא רק הגירוש למאוריציוס, זה מה אישור מאחור. ואלפרד הלר הוא דוגמה לכך. אלפרד היה נשוי לפרידה, נכון? פרידל. ענת? כן. קשה לשמוע בכיוון. אוקיי, אז אני אתחרץ את פה, בסדר? ואני אנסה לדבר. אלפרד היה נשוי לפרידל, הוא היה דוקטור לכלכלה. בפילוסופיה. סליחה? בפילוסופיה. בפילוסופיה. הוא ירש מאביו את בית הדפוס והוצאת הספרים, אביו בנו, והוא ניהל את העסק הזה במינכן. אלפרד, דיברתי קודם לא הרגשתי מספיק את התחושה של הבגידה, שרבים מהאנשים האלה הרגישו. אלפרד לחם במלחמת העולם הראשונה, היה בעל אות טור הברזל, בעל חשיבות ומעיד על פטריוטיזם ועל הקרבה ועל גבורה. בן אדם שנתן את עצמו ואת יכולותיו לגרמניה, והנה הוא מוצא את עצמו במסגרת החרמת הרכוש היהודי והאריזציה של הרכוש היהודי. בית המלאכה הזה שלו, שירש מאביו, עסק משפחתי, נלקח ממנו. הוא נאלץ למכור אותו במחיר מגוחך. הוא נשאר בלי כלום. ויתרה מזאת, בליל הבדולח הוא נעצר ונשלח לדכאו. שוב, אזרח נאמן, מסור. ואחרי שהוא מצליח לצאת משם, אני רק אציין שהייתה לבני הזוג, הייתה להם בת, רוזה, שושנה, שהיא ובעלה פריץ כהן, נכון? הרבורגר, סליחה. קיבלתי סיפור אחר. מצליחים לעלות לפלסטינה אחרי עליית היטלר לשלטון, אבל לפני פרוץ המלחמה. וההורים מנסים ככל יכולתם להגיע אל הבת הזאת. וככה הם באמת מצטרפים מעפילי האטלנטיק ומגיעים למאוריציוס, ורק באוגוסט 45 מגיעים ארצה. פרידל, למרבה הצער, נפטרה 12 יום, נכון? אחרי הגעתם ארצה. כשאמרתי סיפורים טרגיים, אז אין ספק שיש פה הרבה ממה היא נפטרה. היא לא הייתה אישה בריאה, והחיים במחנה כנראה לא היו מאוד קלים, אז זה הצירוף של הדברים. כן.
גם לא צעירים. גם לא היו צעירים, הם שניהם ילידת 1883, והוא יליד 1885. הם שניהם כבר לא היו צעירים, גם כשהגיעו למאוריציוס וגם כשהגיעו ארצה, והסיפור הזה באמת מסתיים במותה של פרידל, אבל אלפרד משתקם, פותח בית מלאכה לייצור נייר בירושלים, אז יש לו צדדים חיוביים לסיפור הזה. והבאתי כמה מן הפריטים שיורם תרם לארכיון ממש לאחרונה. אז למשל, הנה בית הדפוס, תמונה של בית הדפוס במינכן, קצת קשה לראות, ותמונה אחרת, גם בני משפחה במינכן, וכאן אלפרד בשנות ה-20, גבר מרשים, נכון? מה זה? סיגר בפיו? כן, סיגר. פריטים נוספים שאני נורא רוצה להראות לכם. עכשיו, כל הצילומים דרך אגב כבר כן באינטרנט, למיטב ידיעתי, וכן מתורגמים כבר לאנגלית, אז אפשר לראות את כולם באתר שלנו. והנה פה יש, תסלחו לי שאני מראה את זה מרחוק, אבל זה קצת קשה, אבל הנה פה יש, הרי כולכם יודעים שהלר במאוריציוס, ברגע שהבריטים קצת הרשו להם לעסוק במלאכות וקצת גם להתפרנס מזה, בעצם חזר לעסוק בעיסוק שבו עסק במינכן, וזה ייצור נייר. ופה אתם יכולים לראות נרתיק מנייר שייצר בעצמו, ובתוכו הפס, האישור מעבר, נכון? למחנה הגברים, שוב פעם אישור מעבר שניתן לפרידל כדי שתוכל לבקר את בעלה אחרי שהבריטים הקלו קצת את האיסורים. אז הנה, יכולה הייתה לשמור את הפס הזה בתוך הנרתיק נייר היפה הזה. ומסמך שמעיד על החרמת הרכוש עוד במינכן. שוב, בחרתי כמה פריטים שנראו לי מעניינים. אז הנה, מסמך שמעיד על החרמת הרכוש, על כן, על האריזציה של הרכוש היהודי. פה מסמך שאוסר עליו, על אלפרד הלר, להיכנס לעסק שלו, שאביו בנה במו ידיו, והוא ניהל אותו במשך שנים. מסמך שאוסר עליו להיכנס אליו יותר, מסמך מ-39, יוני, 19 ביוני 39. והרבורגר, החתן, סליחה? כן, הרבורגר, החתן, כשהוא פה בארץ עם רוזה, הם שניהם עושים כמיטב יכולתם כן להוציא את בני הזוג, שכבר כאמור היו אנשים מבוגרים, להוציא אותם ולהביא אותם ארצה. והנה מסמך שכותב עורך דין שכנראה היה מעורב או ניסה לעזור לבני הזוג, רוזה ובעלה, פריץ, להביא את ההורים ארצה. מה שם העורך דין? עורך דין, הוא קשה לקרוא, גינסברג. רוזה גינסברג עורכת דין, ורחל אוטורוגין, גם כן עורכת דין, משרד בחיפה, אם אינני טועה. כן. והם מנסים לעזור לרוזה ובעלה פריץ להביא את ההורים ממאוריציוס, ופה הם מקבלים בעברית. העיתון הלר, אני מצטערת להודיעך שהממשלה, קשה לי קצת לקרוא באור הזה, מסרבת לתת רישיונות עלייה למר וגברת הלר. אני מצרפת לזה את
העתקה ממכתב של מחלקת העלייה. בכבוד רב, חתימה, והמכתב הזה הוא בתאריך 8 בפברואר 1941. מה שאומר, כפי שכולנו יודעים, שיצאו מהלר נשאר מאוריציוס עד חזרת כל הגולים, או הגעת, יותר נכון, כל הגולים ארצה. אלה רק חלק מהפריטים שנתרמו כאמור לאחרונה. יש למשל, לא הבאתי, כי הם הועברו לאוסף האומנות, ציורים של פריץ הנדל, שמתארים את ייצור הנייר במאוריציוס, ועוד ועוד פריטים רבים ומרתקים ששייכים ומשפרים את הסיפור של התופעה הזאת.